אנחנו נמצאים עם מזכת הרבים הגדולה, היות והיא לא רואה אותי עכשיו, ואנחנו נמצאים במרחק של משהו כמו כנראה 10,000 קילומטר מהאולפן פה, אז היא לא יכולה לעשות לי שום דבר, לכן אני עכשיו משחרר מזכת הרבים הגדולה, הרבנית הדגולה מפייב טאון, ארצות הברית, ניו יורק, הרבנית סמדר פרגר. ואנחנו נשמע ממנה, קודם כל, טכנית, מה קורה בארצות הברית, מה קורה עם היהודים שלנו שם, מה קורה בכלל שם. אנחנו גם מבקש ממנה קצת מילות חיזוק, גם בכובע שלה כרבנית שמוסרת שיעורים מדי שבוע בשבוע, שיעורים עמוקים מאוד, וגם כפסיכולוגית, יועצת, מטפלת רגשית ועוד כהנה. אני אומר, לילה טוב אצלנו, ערב טוב אצלכם לרבנית סמדר. טוב, באמת מזל שאתה לא לידי. טוב, מי עכשיו אני מתחיל לקרוא לך סמדר וזהו. אבל באמת, באמת התואר הרבנית מגיע לך. תודה. תגידי לי, קודם כל בוא ניקח את הדברים ונקדיש אותם לרפואת הרב. אני הבנתי מהודעה ששלחת לי שהרב שלכם היקר בית כנסת אור תורה, נכון? כן. הרב אליהו, איך השם המלא? הרב יהודה אליהו בן אבלין, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, לא בתוך כל עם ישראל, בתוך כל חולי עם ישראל. הוא גם נדבק בנגיף? גם הוא נדבק. מה מצבו? הוא בבית, בבית חולים? הוא בבית, וממה שאני הבנתי, עם הרופא שלנו, יש לנו בבית כנסת גם כמה רופאים, אז עם אחד מהם דיברתי, אז הוא אמר שהמצב בסדר. הוא חולה, חשוב. אבל המצב בסדר. תעמוד לו זכות התורה, זכות הזיכוי הרבים, רב כל כך אהוב וחביב מאוד, ונחמד. מאוד. בעזרת... רב שעושה כאן המון בתוך הקהילה, זו קהילה הגדולה של ישראלים כאן, שרובם חילונים גמורים, והוא בדרכו העדינה והמתונה והסבלנית מאוד, לאט לאט תמיד בחיוך ותמיד בנועם, מקרב ורק מקרב ורק מקרב עם המון אהבה. באמת, זה כואב הלב. זה כואב הלב על כל אחד, אבל זה כואב הלב במיוחד בשבת להישאר בבית. מה קורה באמת אצלכם? מה היה אצלכם השבת, שבת האחרונה? לא היה. מה, היה סגור בית הכנסת? כבר שתי שבתות שהכל סגור פה. אין בתי כנסת, אין בתי ספר, אין בתי מדרשות. אין. מה, אתם סגורים בבית? אנחנו משתדלים, מי שלא צריך, ההמלצה היא לא לצאת, כמה שפחות לצאת. בסופרמרקט השכונתי שלנו, בסידר הרסט, הם ממש התגייסו מאוד יפה, הם לא נותנים ליותר מעשרה אנשים להיכנס בפעם אחת, יש שם נותנים כפפות בכניסה ומסכות, ומנקים כל הזמן באלכוג'ל את הידיעות של העגלות, באמת מאוד מקפידים, משתדלים להקפיד על ההוראות ועל ההנחיות, אבל כן, אנחנו כולנו בבתים, מי שלא צריך לצאת לא הולך, מי שאין לו עבודה שדורשת פיקוח נפש, כמו בתי חולים או דברים כאלה, לא יוצאים, משתדלים לא לצאת, כן. תגידי לי, ויש איזשהו, בכל זאת, את יודעת, פה בארץ, למשל השבת, זאת, אצלכם זה אולי קצת יותר קשה, אנחנו עשינו גם כן, בגדול הבתי כנסיות לא תפקדו, או תפקדו במתכונת מצומצמת לפי היתרים של משרד הבריאות, אבל מה שקרה בעצם אצלנו, בבניינים למטה, מתחת לכל בניין היה מניין, תחת כיפת השמיים, גם אם היו 10-15, זאת אומרת, עמדו במרחקים אחד מהשני, כיפת השמיים, וככה קיימנו את המניינים, וגם בעצם היום אצלי בבניין היה ככה, התפללנו שחרית מנחה ערבית תחת כיפת השמיים, במרחקים של 2 מטר אחד מהשני, זה אצלכם לא כל כך שייך באזור שאת גרה. לא ממש שייך, כי אנחנו, אין לנו בניינים. אין לכם בניינים, אתם חיים. אנחנו נורא מסכנים פה, אנחנו יש לנו בתים פרטיים, גינות. אז אין לנו את זה, אבל מה שכן, יש בית כנסת חב"ד בסידר הרסט,
כן. ושם הם עומדים ברחוב, זאת אומרת, הם מתקנה שם מחניון, והם עומדים ברחוב ומרחקים כזה, כמו ב-X'ים. הבנתי. בזיגזגים, במדרכות. ושם כן מתקיים, מתקיימים עניינים. כן, מתקיים עניין, ומה שכן, בערב שבת, יצא עוד הודעה בוואטסאפ כאן לכולם, לפתוח, לעמוד בפתח של הדלת, לפתוח את הדלת ולשיר לך דודי בשעה 7 כולם ביחד. וואו. אז יש מקומות שבאמת אנשים הצליחו לשמוע אחד את השני, לצערי איפה שאנחנו גרים, זה היינו אנחנו והרחוב, אבל גם הקדוש ברוך הוא שמע, מישהו שמע את הלך דודי, אבל סיפרו לי, היו כאלה סיפרו שזה היה מאוד מרגש, כי הם שמעו גם קולות של אנשים אחרים, אז... תגידי, זה מאוד מעניין אותי לשמוע, לא חלילה, אני לא בא פה בקטע של, איך אומרים, של הזלזול באומות העולם, אני עכשיו רוצה יותר לחדד את עם ישראל. רואים ערבות הדדית בתקופה כזו, שם זה יכול להיות יותר אולי לבוא לידי ככה, בולט יותר, בין ישראל לעמים, זאת אומרת, רואים משהו, את הדאגה יותר אחד לשני, בכל זאת יש אוכלוסיות כאלו ואחרות, ובמצבים כאלה אולי, יש איזושהי התארגנות ככה מאחורי הקלעים של הציבור היהודי הישראלי, שחושבים, דואגים אחד לשני? אז תראה, אנחנו יודעים שעם ישראל זה רחמנים לרחמנים, ואנחנו דואגים לא רק לעצמנו, אלא גם לשכנים שהם לא שייכים אלינו. אבל אני יכולה להגיד לך דבר אחד, מי שיש לו אלוקים בליבו, יש לו חסד, גם אם זה לא יהודי. ורואים את זה, היו כאן אסונות מאוד כבדים, שאתה יודע, היו סופות, היה סנדי, והיה, לא זוכרת את כל השמות של כולם, ובאמת ראו כאן באמת התגייסות אדירה של אנשים למען אנשים, לעזור עד כמה שאפשר. יש חסידי אומות העולם, אני רוצה להגיד לך שאני באופן אישי, אני גם ראיתי את זה בתפילה שהייתי לפני כמה ימים אצל מרן הרב קניבסקי, אני באופן אישי, אני מתפלל על כל יושבי סבל, על כל העמים, על כל חסידי אומות העולם, ושמתי לב במשברך שמרן הרב קניבסקי עשה אחרי תפילה מאוד מרגשת בשבוע שעבר, שהיה מוזכר כל האנושות, כל העולם כולו. הוא עצמו הזכיר. אני לגמרי מזכירה, אני כל מה חושבת על זה שכשבני ישראל חצו את הים ביבשה ומשה רבנו והעם התחילו לשיר, הקדוש ברוך הוא נזף בו ואמר לי, אמר לו, מעשה ידיי טובעים בים ואתה שר. נכון. זאת אומרת, כולם בריאות של הקדוש ברוך, כולם בריאה. פרט היום שיושב בארצות הברית נשיא שהוא באמת אוהב ישראל אמיתי. ממש אוהב ישראל. לא, הבת שלו התגיירה. הבת שלו התגיירה, והוא אוהב ישראל אמיתי, הוא ממש חסיד אומות העולם, אפשר לקרוא לו. אדם ש... באמת, אני כל פעם מתפעל מחדש. אנשים טובים יש בכל מקום, ורואים את זה אולי פחות בניו יורק, כי זה מדינה יותר חילונית, יותר דמוקרטית, אבל בתוך היבשת, איפה שאנשים באמת נסענו, היינו בטקסס לפני, זה היה שנה כבר, ביום ראשון שם, זה הלוואי תל אביב תראה ככה בשבת. זה סגור, אין כלום, שקט, דממה, כולם הולכים לכנסיות. הם מתפללים. אז אתה רואה גם האישיות של האנשים היא אחרת. תגידי לי, אני רוצה בדקות הקרובות ככה שתלבישי את הכובע של היועצת, של המטפלת וכדומה. זו תקופה לא פשוטה. אולי, מצד שני, אולי דווקא תקופה כן טובה. את יודעת, ההתמודדות, בעל ואישה, ילדים, בבית, הרבה, ביחד. מה, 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 מה את אומרת על הסיפור הזה? איך מתמודדים? מה? יהיה הרבה גירושין עוד חודש, אני לא יודע, אני לא רוצה. או הרבה תינוקות, זה מה שבעלי אומר. או הרבה גירושין, או הרבה תינוקות. הכל תלוי. תגידי לי, מה את אומרת בתקופה הזו? אנחנו כבני אדם, בני אדם לא אוהבים שינויים. בני אדם אנחנו יוצרים של שגרה. אנחנו אוהבים לעמוד במקום ושלא יזיזו אותנו. בגלל זה כל כך קשה לנו להשתנות. אבל לפעמים המצב מחייב שינוי. וכשדברים הם לא ברורים ולא צפויים ומשתנים, אז מאבדים את הביטחון. וכשבן אדם מאבד את הביטחון, הדבר הראשון הוא נבהל. וכשהוא נבהל, הוא מתנהג יותר כמו החיה שבו, ופחות כמו הבן אדם שבו.
אז אנחנו צריכים לא להיבהל משינויים. אבל זה מה שקורה. נכון, אבל צריכים לא להיבהל מזה ולהבין שאם השינוי מגיע, זה סימן שיש לנו את היכולת להתמודד איתו. באנגלית יש לזה שם נחמד, קוראים לזה New Normal. זאת אומרת, אנשים אומרים, כל הזמן אנשים אומרים, אני רוצה, שיהיה בסדר, שיהיה בסדר. אבל הנקודת מבט הזאת היא נקודת מבט שגויה. כי כשאנחנו אומרים, יהיה בסדר, אנחנו בעצם מבקשים את מה שהיה לנו קודם. אבל אנחנו צריכים להבין שיהיה בסדר, אבל חדש. הסדר הולך להיות סדר חדש. וגם עם הסדר הזה אנחנו נסתדר. צריכים להבין שיהיה בסדר, זה בסדר בראייה עתידית, לא בראייה רטרואקטיבית. לא יודעת אם אתה מכיר, היה פעם פילוסוף בצרפת שקראו לו ז'אק לקאן. כן. והוא העלה כל מיני שאלות פילוסופיות. אחת מהשאלות שלו, הכותרת שלה זה המכתב שהגיע ליעדו. והשאלה הפילוסופית שלו הייתה כזו. אדם יושב וכותב מכתב, פעם כתבו מכתבים. שם אותו במעטפה, חותם את המעטפה, שם בול, וכותב כתובת על המעטפה ושולח את המכתב. המכתב אכן מגיע, אבל הוא לא מגיע לכתובת שהבן אדם כתב, אלא מגיע לבית אחר. השאלה עכשיו, האם המכתב הגיע ליעדו? מה אתה חושב? כן. זו שאלה פילוסופית. נכון. האם המכתב הגיע ליעדו? מבחינת הבן אדם, הבן אדם יבוא ויגיד, לא, לא לזה התכוונתי. אני רשמתי כתובת אחרת. אבל המכתב כן הגיע ליעד שלו. כי למכתב היה יעד משלו, לא מה שהבן אדם התכוון אליו. הבנתי. אז אנחנו צריכים, זה כזה הפוך על הפוך. הפוך על הפוך. צריכים להבין שכל מה שקורה, כל השינוי זה רעידת אדמה, הקרקע נשמטת לנו מתחת לרגליים, כי אין לנו את השגרה שאנחנו רגילים אליה, ואנחנו צועדים אל הלא ידוע, וזה נורא מפחיד ללכת אל הלא ידוע. בגלל זה יצאו ממצרים רק חמישית. מי רוצה לצאת אל הלא ידוע? זה פחד נוראי. אבל אנחנו צריכים לסמוך שהקדוש ברוך הוא לא מוביל אותנו למקום לא טוב. זה לא יכול להיות שזה יהיה למקום לא טוב. חייבים להאמין בזה שאנחנו צועדים למקום פתוח. כן. אני אגיד לך משהו, אני לא יודע אם מותר להגיד את מה שאני אומר, אבל היות ואני לא מטפל ואני לא מלומד, אני רק ככה, את יודעת, מה שאני רואה מהחיים, אני אמרתי ש... עוד פעם, אני יכול להיות שמבחינה מקצועית אסור להגיד את מה שאני אומר, ותגידי לי אם זה כך, אבל אני אגיד לך משהו. אני אומר שהתקופה שאנחנו נמצאים, זה באיזשהו מקום, איזשהו לימוד, גם בזוגיות וגם במערכת היחסים בין הורים וילדים, איפה אתה קיים בעולם הזה? אני טוען שאחד הדברים שלנו זה השגרה, תרדמת ההרגל. בן אדם תיאת חיי, יכול 70 שנה לחיות את החיים, אני ככה קם, הוא לא אומר לעצמו, רגע, עצור, תחשוב, אתה בסלול הנכון, יכול להיות קצת יותר טוב, אפשר לשנות משהו, מין כאלה הרגלים. יש לפעמים בחיים שאת נכנסת לצומת, ומאלצים אותך, תעצור. עכשיו בוא תעשה איזשהו חשבון לנפש. אתה נמצא במסלול, נכון? יש אנשים שתחולה 20 שנה, מה? זוגיות שלי בשמיים, הכי טוב שבעולם. המערכת שלי עם הילדים, אין יותר טוב מזה. אוקיי. עכשיו אתה נמצא בצומת. הוביל אותך מלמעלה, בלי הכנה מראש. אתה עם אשתך יום ולילה. אתה עם הילדים יום ולילה. אם אתה מצליח להעביר את הימים האלה, את השבועות האלה, ולמנף אותם, וליהנות, ולשמוח, ואסור אפילו להגיד את זה, כאילו, לומר שלחלק של החוויה הזו, שהיא לא תפסיק, שנהיה כולנו בריאים ונוכל לצאת, אבל לחלק החוויה הזו, סימן שאתה במסלול הנכון. אבל אם אתה עכשיו מתחיל להתגרד, ואתה פה לא מסתדר, ושם לא מסתדר, זאת אומרת ש... איך אני אגיד את זה בלשון חזק? מי שתרח בערב שבת, יאכל בשבת. ומי שלא תרח, יאכל אותה בשבת. אני לא יודע מותר להגיד זה בחינה מקצועית, אבל מה את אומרת על התזה הזאת? אני אומרת שזה נכון מה שאתה אומר, אבל יחד עם זה צריך לזכור שיש כאלה שמצליחים לעבור שינויים בקלות גדולה יותר, מצליחים להעביר הילוך, ויש כאלה שזה לוקח להם יותר זמן. זה כמו הנסיעות האלה שנכנסים לאוטו עם הילדים ונוסעים לטיול, ובתחילת הטיול הילדים רבים כל הזמן, עד שכל אחד מוצא את המקום שלו, ובדרך וחזרה כולם מסתדרים ושרים ונחמד יפה. להם. יש תקופה של... זאת אומרת, את לא קיצונית כמוני, את אומרת, גם אם ביומיים שלושה הראשונים הדברים לא כל כך הסתדרו, זה לא זה אומר שהמערכת זוגית שלכם לא. קלוקלת, זה פשוט לא. השינוי בלבל, תסכל. זה אומר שזה שזה
זזנו מהשגרה למשהו חדש, עוד לא מצאנו כל אחד את המקום שלו מחדש. צריך להתמקם מחדש, כי פתאום אנחנו, התפקיד שלנו משתנה, אז המיקום שלנו משתנה. יפה. לוקח, זה כמו נעליים חדשות, לוקח זמן להתרגל אליהם. תמיד אני חושב, השבח הגדול שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, זכרתי לך חסד נעורייך, לך תחכי במדבר. ריבונו של עולם, אפשר לחשוב, הם יצאו משעבוד מצרים, 210 שנה תחנו אותם, ריסקו אותם. מה קרה? הם הלכו עם ענני כבוד, היה באר, היה סלב, היה מן, היה הכל, מה שהם רצו. מה זה זכרתי לך חסד נעורייך, לך תחכי? אבל העניין הוא שכל רגע היה שינויים, וזה החסד נעורייך. נכון שיצאו ממצרים, אבל בכל זאת מצרים עליהם איזושהי יציבות, יציבות כזו, יציבות אחרת. אבל 40 שנה, כל חודש, חודשיים, תפרקו אוהלים, תלכו ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, ועל זה הקדוש ברוך הוא... בלי לדעת לאן. בלי לדעת לאן. בלי לדעת לאן. על פי השם ייסעו ועל פי השם יחנו. סמדר, היינו מדברים עוד שעות, אבל את יודעת, זהו. אני ממש ממש מודה לך. מה את מברכת, מה את מאחלת לנו ולכל העולם? ככה, משפט סיכום. מתוך המצב שאנחנו נמצאים. לכולנו באמת שתהיה לנו בריאות איתנה. אמן. ואני באמת מקווה שכל אחד מהמקום שלו יעשה צעד להתקרב לקדוש ברוך הוא, מכיוון שזה הפרשה שלנו עכשיו. אנחנו מתחילים את פרשת הקורבנות. קורבן זה מלשוב להתקרב. יפה. הקדוש ברוך הוא שולח לנו סימנים כל הזמן, והוא אומר לנו תבואו, תחזרו. איך ישי ריבו אומר לשוב הביתה, יש רכבת. חפש לה את השיר של ישי ריבו. רגע, אני אומר לה מפיק שלי. תתן לסמדר, מגיע לה את ישי ריבו. אתה מכיר את השיר הזה? מכיר, הוא די-ג'י גדול היום. המפיק שלי הוא די-ג'י גדול בערבים. כן. אתה יודע, אנחנו אומרים את זה כל בוקר, ואנחנו לפעמים אפילו לא שמים לב למילים של התפילה. אנחנו, יש לנו את התפילה, ברוך אומר ועושה, ברוך עושה בראשית, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ואז פתאום באמצע כל זה, הוא אומר לנו, כתוב לנו, ברוך גוזר ומקיים. ושואל הנועם אליעזר, האדמון מסקולין, לרב אליעזר פורטוגל, תכף צדיק לברכה, כן. איך זה מתאים בתפילה פתאום גוזר ומקיים בתוך כל השבחים האלה? כן. איך אנחנו משבחים את הקדוש ברוך על זה שהוא גם גוזר עלינו גזרות וגם מקיים אותם? כן. ואז הוא בא ואומר, זה לא גוזר ומקיים, זה גוזר ומקים. הוא גוזר גזרות, אבל הוא גם נותן לנו את הכוח לקום. וואו, גוזר ונותן לנו את הכוח. נותן לנו הוא לכל. הוא גוזר ומקים, לא רק גוזר ומקים, פעם שמעתי מהרבי שלי היה אומר, הנותן שלג הצמר, הוא נותן אותה כמות שלג, וכנגד הוא נותן אותו כמות צמר להתחסות מפני השלג. גם דומה. הנה, תשמעי, אני שומע את ישי ריבו, ריבו, זה השיר שהתכוונת? ישי ריבו, כן. זה השיר, סמדר? זה השיר. זה הדיג'י התותח שלי. תשמעי רגע. אני אומר אבל לסיום, דבר מעניין, זה המון זמן לא קרה דבר כזה, שכל העולם מתמודד עם אותה בעיה. כל העולם כולו. את יודעת, פעם יש לנו פה סיפור של שדרות, יש לכם לפעמים סיפור של צונמי, הפעם יתוש קטן, יתוש קטן, בריאה קטנה. עושה מהפכה. עושה מהפכה בכל העולם, כולנו. אבל תראה איך בתוך הגזרה הזאת, הקדוש ברוך הוא סידר לנו שיש לנו אינטרנט, ויש לנו וואטסאפ, ויש לנו טלפונים, ואנחנו יכולים אומנם להיות כל אחד צפון בביתו, אבל אנחנו כולנו ביחד, אנחנו בבידוד, אבל לא בודדים, ואיזה ברכה זאת. תגידי לי, מישהו היה אומר לנו לפני חודשיים, שלושה חודשים, שבעוד שלושה חודשים, איזה בריאה קטנה שרק במיקרוסקופ רואים אותה, היא תשנה את כל העולם. מה היינו אומרים לו? היינו מאשפזים אותו בכפייה, לא? נכון. אין עוד מלבדו. יש מנהיג לבירה. גדולי ישראל, אני ציטטתי כאן בשידור שלי, ליקטתי היום קצת מה גדולי ישראל כתבו בימים האחרונים. כולם. כל אחד בסגנון שלו, את תראי את זה בוורט השבועי, אני מביא את זה השבוע. כל אחד בסגנון שלו, אבל כולם, אמונה, ביטחון, השם אוהב אותנו, מאיתו לא תצא הרעות, בעזרת השם, זה מה שיקרה. שר כוח. לזכור תמיד כל אחד מהמקום שלו, לחזור הביתה, לחזור הביתה, לקחת רכבת, לחזור. יופי. אני מאוד מודה לך, הרבנית סמדר. תודה לך, הרבנית סמדר. שמברך אותך. שנצליח להיפגש, התוכנית הייתה אחרי פסח, אבל זה כנראה לא יקרה, אבל בסדר. מתי שהוא ירצה, יתברך שמו, אנחנו ניפגש. אמן. כל טוב.